למה אין אמונגס? איתם אני צריך לתקשר עם האנשים האלה. איך אפשר לעשות איתם משהו? רק איתם דוקים, אחי, לא הייתי משחק. כן, אני עדיין מחכה שתיכנסו. לא תצחק, צריך לגבור חצי שעה לפני. כן, אחי, אני גם לא מבין, באמת, כמו שפוטין אמר לאומות המאוחדות, הכתוב ובשה, באמת, כאילו, מי אתם, אחי? מי אתם שמאחרים ללובי אמונגס? מה אתם עושים, אחי? אתם מפרנסים עכשיו, אתם חוצבים אבנים, אתם מוצאים מים מהבאר עכשיו, מה אתם עושים, אחי? אחי, אנחנו 5, אחי, אני נשבע שאני אוכל תסביך. אשכרה, מרימים יוזמה, שתבין, אומרים לי, בוא רונן, בוא נעשה לייב כל היוטיוברים ביחד. למען עכשיו כל עם ישראל שיושב בבית, זה בטח הרבה ילדים ירצו. אחי, איזה ילדים? אחי, בשביל ילדים אתם לא באים ללובי, יא בני זונות. מלא, אחי, הייתי אומר, יאללה, בואו סתם נעשה לובי אמונגס, בא לי לקפקף אתכם, בא לי לצאת עם פוסטר, מלא זה, אחי, אבל עד שיש סיבה נעלה, גם לזה אתם מבריזים. אחי, עד שיכבשו אותנו נראה לי אתם לא תבואו. רק אז אולי תבואו. לא, אחי, הם מטורפים, באמת. מה זה מטורף? רק אם יכבשו אותנו, אולי הם יועילו בטובם לעשות לייב להרגיע את העם, אחי. לך עם ההרגשה שלך, זה לא משהו פסול. תשלחו לשוע את מה שצריך. אנחנו מתחילים שמתי עליהם מיוט, חכו שנייה. אני חייב להירגע, לא צוחק צ'אט. אנחנו נרגעים עכשיו מהאנשים האלה.